אני וגיא. כתבה ריקי זקן. טיפסנו על עץ גבוה, אני וגיא. רצינו להגיע לפסגה אולי. אני וגיא חלמנו עד בלי די. כל יום הוא בא אליי ויצאנו החוצה לחפש עצים. אספנו ענפים יבשים וקרשים. רצינו לבנות בית לעצמנו שיהיה רק של שנינו. רצינו לבנות בית קטן וחמים. כל מי שיבוא לבקר יהיה לו נעים. ואני וגיא נעשה מופע קסמים. בית קטן ונוח, כל מי שיבוא לבקר יוכל איתנו לשמוח. יצאנו החוצה וגיא סיפר לי בסוד שהוא פוחד מהעצים כי הם גבוהים מאוד. כי אולי שם למעלה מתחבאים בעלי חיים מסוכנים, ואולי הענפים למעלה מתנדנדים, ואולי בפסגה בין הענפים ינשופים נודדים. אבל גיא אמיץ ותמיד הוא מצטרף אליי בברכה, וניגבתי לו דמעה כאשר הוא בכה. הפחד קטן עליו, ובגלל שהוא רגיש כזה אני אוהב אותו אפילו יותר. אני שומר עליו כל חבר. כולם יודעים שבגיא לא נוגעים, וכולם יודעים שאף אחד לא יכול לנצח אותנו בקסמים. נראה שאספנו מספיק קרשים, נותר לנו זמן לטייל בין ברושים. טיפסנו על עץ גבוה מדי, רצינו להגיע לפסגה אולי. אני וגיא חלמנו עד בלי די. אני בא, גיא בוא, כך כל יום קראתי לו. והוא קרא לי חבר טוב, הוא קרא לי אחי, אמר שאני אהיה חבר הכי הכי.